אז מה חברים, כאן פרפרי בסרטון חדש. והיום בסרטון נראה לכם גליץ' אקספי שהוא בין אחד המטורפים. לא כזה מטורף, אבל מטורף. אוקיי. אוקיי חברים, אז זה הקוד. וזה טרמפה. תיכנסו אליה, תהיו בפרייבט גיים. ויאללה, בואו נתחיל. אוקיי. אז בשביל הגליץ' אקספי, דבר ראשון תיקחו מכונית, ואתם צריכים להגיע לפה. עדיף תיקחו מכונית, אתם רואים בקצה המפה, קצת שמאל למטה, ממש למטה, ושם תלכו לשם, כן. אוקיי, אחרי שהגענו לפה, פה בתחנת דלק, קצת שמאל למטה, פה אתם צריכים לקנות את הפחיות האלה. אם אתם שואלים איך משיגים כסף, או שאתם משחקים, באמצע אתם משחקים על הדרך, אתם משיגים גם כסף, חינם. אתם תקנו פשוט, ואני אחזור לכם שאני אקנה את הכל. אוקיי, אחרי זה שקנו לנו 50 פחיות, שזה המקס, שאפשר. אנחנו צריכים ללכת לפה, ממש רחוק, בצד ימין של המפה למעלה, זה ממש רחוק, אבל זה ישתלם בסוף. בצד למעלה, בצד ימין. אחרי, תקשיבו. טוב. חברים. אני יודע עדיין באמצע הסרטון ולמה אני לא הולך לשם כבר וכן. צריך שאני יוצר את הסרטון. אבל תעשו סאב, חברים. זה עוזר מאוד. ואם אתם רוצים עוד גליצ'ים, בבקשה תעשו סאב, תעשו גם לייק. אני אעשה עוד גליצ'ים. רק תעזרו לי, זה בחינם. לוקח שנייה אחת. ויאללה, בואו נמשיך. אוקיי חברים, אחרי שהגענו לפה, למעלה, פה. אז פה הכביש, הנה אנחנו, ואתם רואים את זה דליברי כתוב פה. תלכו לפה, תעשו סטי, אתם צריכים להיות עם הפרחיות, ופשוט תלחצו. לכם זה הרבה יותר אקספי, אני פשוט עשיתי את זה הרבה פעמים, אז זה מביא די קצת, אבל זה גם הרבה. הנה רואים, זה הביא לי מלא אקספי, לכם זה הביא הרבה אבל הרבה יותר. ונתראה בסרטון הבא, ואם תרצו עוד גליצ'ים תכתבו לי בתגובות, סליחה. ויאללה ביי.